הגזים האציליים משחקים נגד המתכות האלקליות כדורגל. אני מימן השופט שלכם, והשחקנים להיום הם. הליום משמש לכדורים פורחים, בלונים וצפלים. ניאון משמש להארת נורות של שלטי פרסום. בשם מחירו הגבוה יחסית, לקריפטו מספר מצומצם של שימושים. הוא משמש לבדיקת תפקוד הריאות ולמילוי נורות בשדה תעופה. השימוש העיקרי בזינון הוא במנרות בפלשים למצלמות, לייזרים, מנורות קוטלות חיידקים ועוד. היי! היי היי היי! מה איתי? מי אתה? אני רדון! האדם הכי גדול אצלנו! אז למה אין לך את תעודת הזהות שלך? חושב ששכחתי בבית שלי אולי. טוב, לפחות יש לנו עליו כמה עובדות. נכון. אחד, רדון הוא גז רדיו-אקטיבי, לכן הוא לא משמש לאדם. מיקיון, משמשות, משעונים ולטלפונים הידים. לפרנסים אין שימושים עם האדם מכיוון שהוא מתכת רדיו-אקטיבית. מתכות האלקליות מתחילות. הוא לא יודע לבנות בכדור, הוא לא יודע שהוא גם בכל טמפרטורה. די, נו, זה לא רחוק, אני קוראים אותנו. בסדר, ניתן לכם לזה אתם שאתם רוצים. אנחנו רוצים את אמנטי. אנחנו רוצים! מה יש לכם? שמעתי שקבוצת הגזים האצילים רוצים אותי. אז הנה אני בא. רגע, מה לא עושה קורה לו? הוא עושה את מלאכותו, שמתפרק באמנר. הם רוצים אלקטרון כדי להיות יציבים. אל תדאג, נתנו לזה פתרון. היי!